עוד הם ממשיכים ומענים אותי עם זמזום עוצמתי בתוך המוח גם בשעה 11:14 דקות בערב יום שלישי 14 בפברואר ומונים ממני שינה ומנסים לאלץ אותי להירדם אל תוך זמזום עוצמתי בתוך המוח אלוהים מחללי צלמו של האדם אל תוך כזה זמזום עוצמתי כמו תופת יותר רשעים מכל הסיפורי מעשיות על דוקטור מנגלה ואחרי שאני נרדם הם משאירים את זה עובד ככה במשך כל זמן השינה שלי ככה בתוך המוח עם מחשבם עד שהם מהירים אותי עם זמזום עוצמתי אני לא מתעורר באופן טבעי הם עשו לי את זה בניתוח מוח בכפייה בנובמבר שנת 2016 ומאז ככה הם עושים לי בכל פעם ופעם שאני יושן עם אח שמם ושם זכרם החיות האדם האלה והם גם מאלצים אותי להירדם אל תוך זמזום עוצמתי כמו תופת במקום אל תוך שקט שזה הולך ומתגבר ככל שאני הולך ונרדם ככל שאני הולך ושוכב יותר זמן וכל המוח נהיה כמו איזה זמזומים התחתיים כאלה כמו איזה תופת נימח שימם ושב זכרם ובמקביל איזה דקירות בעברי הגוף איפה שהשבבים הכושלים שלהם ממוקמים כבר סיפרתי את זה אז זה מה שהם עושים השעה 11:15 דקות בערב יום שלישי 14 בפברואר שנת 2023